שלום, מיכאל דושינסקי. English to follow, מקליט הפטרת פרשת נשא. אנחנו נמצאים בחודש סיוון, תשפ"א, מאי 2021, כאשר אנחנו נלחמים במלחמת שומר, שומרי החומות, מהארץ, מבפנים, מבחוץ, ועם צוללות נגד איראן, ובכל מקום שאנחנו רק יכולים, בעזרת השם יתברך ובישועתו. אנחנו נלחמים נגד עזה, שהייתה בידי פלישתים, שהיום קוראים לעצמם פלשתינים, והם לא, אבל הם כך קוראים לעצמם, ושמשון ניצח אותם, ולקח את שערי עזה. אז אני מאחל שחיילינו יצליחו, ושלא יהיו יותר נפגעים, גם לא אצלם, אבל שיחסלו את כל אנשי החמאס והרוצחים שמטיפים לאנטישמיות מהסוג הנאצי הגרוע ביותר בכל העולם, גם כל תומכיהם. ולכן אני מאחל לכולנו ימים שקטים וניצחון סופי במלחמות הללו. הארץ שקטה הרבה שנים אחרי שמשון. I wish everyone Shabbat Shalom, and we are reading the Haftarah of Parashat Naso, which is the story how Shimshon becomes a leader of Israel. And Samson, Shimshon, is a very famous thing. He was fighting against Gaza, against Aza, and he was carrying the gates of Gaza. So I hope that the war which is going on now against Israel, with the slogans of the Nazis, even worse than the Nazis, from Iran, through Hamas, and Hezbollah, and everyone else, who tries to throw us to the sea or to put us in gas chambers and to kill us again. That's what they want. And we are just defending ourselves. So world, please wake up. Thank you very much for listening to my Haftarot and Parashot. And Shabbat Shalom, Refuah Shlema, quick recovery for everyone. Vayhi ish echad mitzor'ah ממשפחת הדני ושמו מנוח ואשתו עקרה ולא ילדה וירא מלאך אדוני אל האישה ויאמר אליה הננה את עקרה ולא ילדת והרית וילדת בן ואתה הישם רינה ואל תשתי יין ושיחר ואל תאכלי כל תמקי הנך הרע ויולדת בן ומורה לא יעלה על ראשו כי נזיר אלוהים יהיה הנער מן הבטן והוא יחל להושיע את ישראל מיד פלישתים ותבוא האישה ותאמר לאישה לאמור איש האלוהים בא אליי ומראהו כמראה מלאך האלוהים נורא מאוד ולא שאלתיהו אי מזהו ואת שמו לא הגיד לי ויאמר לי הנך הרע ויולדת בן ואתה אל תשתי יין ושיחר ואל תאכלי כל טומאה כי נזיר אלוהים יהיה הנער מן הבטן עד יום מותו ויעתר מנוח אל אדוני ויאמר בי אדוני איש האלוהים אשר שלחת יבונה עוד אלינו ויורנו מה נעשה לנער היולד וישמע האלוהים בכל מנוח ויבוא מלאך האלוהים עוד אל האישה והיא יושבת בשדה ומנוח אישה אין עימה ותמהר האישה ותרוץ ותגד לאישה ותאמר אליו הנה נראה אליי האיש אשר בא ויום אליי
ויקום וילך מנוח אחרי אשתו, ויבוא אל האיש ויאמר לו, האתה האיש אשר דיברת אל האישה? ויאמר אני. ויאמר מנוח, אתה יבוא דבריך, מה יהיה משפט הנער ומעשהו? ויאמר מלאך אדוני אל מנוח, מכל אשר אמרתי אל האישה תשמר, מכל אשר יצא מגפן היין לא תאכל, ויין ושיחר אל תשת, וכל טומאה אל תאכל. כל אשר ציוויתיה תשמור. ויאמר מנוח אל מלאך אדוני, נעצרנה אותך ונעשה לפניך גדי עיזים. ויאמר מלאך אדוני אל מנוח, אם תעצרני לא אוכל בלחמך, ואם תעשה עולה לאדוני תעלנה, כי לא ידע מנוח כי מלאך אדוני הוא. ויאמר מנוח אל מלאך אדוני, מי שמך? כי יבוא דברך וכיבדנוך. ויאמר לו מלאך אדוני, למה זה תשאל לשמי והופל לי? ויקח מנוח את גדי העיזים ואת המנחה, ויעל על הצור לאדוני ומפליא לעשות, ומנוח ואשתו רואים. ויהי ועלות הלב מעל המזבח השמיימה, ויעל מלאך אדוני בלהב המזבח, ומנוח ואשתו רואים. ויפלו על פניהם ארצה, ולא יסף עוד מלאך אדוני להיראו אל מנוח ואל אשתו. אז ידע מנוח כי מלאך אדוני הוא. ויאמר מנוח אל אשתו, מות נמות, כי אלוהים ראינו. ותאמר לו אשתו, לו חפץ אדוני להמיתנו, לא לקח מידינו עולה ומנחה, ולא הראנו את כל אלה. וכעת לא השמיענו כזאת. ותלד האישה בן, ותקרא את שמו שמשון. ויגדל הנער ויברכהו אדוני, ותחל רוח אדוני לפעמו במחנה דן, בין צורעה ובין אשתאול. שבת שלום על כולם, שלום ושלווה, peace on everyone, שבת שלום.